ואני הלכתי, וכשהגויה באה ואמרה לי שיש, והיא חושבת שלקחו את ההורים, אמרתי, מאיפה אתה חושב? אנחנו כל כך רחוק. היא אומרת, היא עמדה לה כנסייה למעלה, והיא חושבת מהחצר של הגטו, זאת אומרת, משם הוציאו את כל האנשים. רבקה לא חושבת פעמיים, לובשת את הצ'ומבלציה על הלב, את השק על הלב, מה היה לי? שק עם שני, היה לי סמלה, אני אומרת, סמלה מודרנית, היה לי שק עם שני חבלים פה, היה לי עם כתפיות, והיה לי זה, והיה לי נעליים של עץ, כאלה, כמו כפכפים, כן, זה היה מין ככה, כאלה, ואני הולכת לגטו. מה, אני אשאר? אם לקחו את ההורים, אני אשאר. וכשאת אומרת שהפעם שאבא ממש זרק אותך, זה היה לפני האקציה הזאת? כן. זאת אומרת, כמה זמן לפני כן היית אצל הגויה? פעם יותר משבוע? פה הייתי יומיים לפני זה, זאת אומרת, הייתי שבוע, אבל יומיים לפני זה הבאתי להם את מה שקניתי, מה שהוא נתן, הקדש את התרנגולת הזה, ואת קצת שמן, היה מין כזה, הם קראו רבע שמן, זה היה שמן של חמניות, כמו שאני... ואני הולכת לגטו, ועל יד השער של הגטו עומדים שני יודנרד, ואומרים, הנה הבת שלי, יוסף ולדמן, תיכנסי, לוקחים אותי ישר לבית הכנסת, זאת אומרת ששם, ושם הכל צועקים, אמא ואבא ואמא מאות אנשים. איפה אמא ואיפה אבא? אני אומרת, אני רוצה ללכת שמה. אז אומר לי אחד יודנרד, זאתי וזאתי מסרה את הבונקר, שאחד הבנות של גרו גם כן, שזה יחד, שההורים שלה ואחותה גם יש, זה עשרות אנשים גרו יחד. אמרו לה, תפסו אותה ברחוב, אמרו לה, אם תמסרי איפה שההורים שלך מתחבאים, אנחנו נשאיר אותך. אז היא הלכה, דבר הראשון, מסרה את הבונקר, והוציאו את כל האנשים. אחותי לא יכלה לצאת, אחותי אי אפשר, אבל לא יכולה לצאת, לא יודעת איך שהוציא את האמא וסבא וזה, בזה שנפגשנו, זה צירוף מקרים. נפגשנו בהוצאה להורג. כל היום אמא ואבא ואמא ואבא ואבא ואמא וסבתא וסבא ואמא משרייטן דבל וסן דבל פישן דבל קקן והכל על הזה. מאות אנשים, בית כנסת גדול, החצר של בית כנסת. הגברים הולכים לעשות את הקברים, בלילה יוצאו להורג. מה התגובה של אבא כשהוא רואה אותך? נורא. אני חושבת שהוא זרק אותי מקבר רחמים. אבל כשהגעת לגטו... לא הייתי בגר, הגעתי לבית כנסת, הוא היה בבית כנסת, פתאום הוא היה אבל אני לא ידעתי, לא נתנו, היודנרד לא נתן לי ללכת, אני לא פגשתי אותו בין מאות האנשים. אבל לפנות בוקר הוציאו את כל היהודים, בכדי להרוג אותם. היו שני קברים גדולים מאוד, אני לא יודעת, הקבר אחים הזה שההורים שלי 1,500 איש. היה קבר אחד גדול, מצד אחד ישבו האוקראינים עם תזמורת, עם דליים, עם סיד. מצד שני ישבו הגסטאפו עם מכונות ירייה. אמרו להתפשט, כל אחד שהתפשט, ילדים, רגע, בבית הקברות. רגע, קודם כל את מגיעה לגטו, ואת מגיעה שם ליד בית הכנסת, את מסתובבת שם, איך... לא פוגשת. את לבד. אני לבד. אני רוצה, זה שמיודנרד שתפס אותי שמה, לא רוצה לתת לי, הוא אמר לי, לקחו את ההורים שלך, תחפשי אותם פה. עם האבא, כל אחד צעק עם האבא, לא פגשתי. התחלנו לסדר, זאת אומרת, התחלנו להתפשט, כל אחד להתפשט, הרומים לשים את הנעליים לחוט בבית הקברות. וידעו כולם מה הולך לקרות? בטח שידעו. את אומרת שהיו המון בונקרים. לא, את לא חושבת לנסות להסתתר? אני הייתי אצל הגויה. כשאת נמצאת כרגע באותו רגע בגטו, אני רציתי ואומרים להתפשט, את עושה את זה כי זה מה שאת רוצה לעשות? לא מחוסר ברירה. לא, אני לא רוצה לחיות. לא רוצה, אבל אני לא מוצאת את אמא ואבא.
אני ברחתי מהגויה, אני הייתי מחוברת אצל הגויה. לא הייתי בבונקר. לא, אני שאלתי אם במקום להתפשט, אם לא חשבת לנסות... אי אפשר היה, מסביב היה גסטאפו, מי חשב, מי יכול לפגרוח באיזשהו מקום? חוץ משהם שמרו, גם היודנראט שמר עליך, המשטרה היהודית. אבל את אומרת שאפילו לא רצית לנסות להתחבא. אני לא חשבתי אפילו. ברגע שאמרו לי, אחד מהיודנראט אמר, תחפשי אותם, הם פה. ידעתי שלא הולכים לנשף, שהולכים לסוף, גם אני אסוף. אבל איפה הם? מתפשטים ופתאום עומדים להיכנס לקבר, לא עומדים חצי את הגוף להיכנס לקבר, אני הגברת הגדולה עומדת ככה, מסתובבת ככה ואני שומעת וייס מן יון. אני מסתובבת אבא שלי על ידי. מה הוא אמר? אוי לחיים שלי, מה את עושה פה? איך הגעת פה? הרי הוא אומר, אני הולך למות עם המחשבה הזאת שאת שמה. וכמו שאנחנו מדברים, אני התחלתי, לא, איפה סבא וסבתא, לא ידע איפה סבא, כמובן שתמים הרגו תכף בזה שהיא לא הייתה זה. איפה ברוניה? הוא אומר, אי אפשר היה להוציא אותה מהבונקר, ירו בה בתוך הבונקר, היא שמה נשארה. וכמו שהוא מדבר איתי, עושים צרור ככה, ויותר אני לא זוכרת. עשו צרור כזה וזה היה, אני אומרת לך, זה היה מין אורך כזה. ולא יודעת מה שהיה. אני למחרת, זה היה נניח היום בבוקר, לפנות בוקר. למחרת אני מרגישה זאת אומרת, אני שכבתי בחוץ, כולי דם, אני הייתי ערומה, כולי דם, זה מה שהיה לי 3.5 שערות בראש וזה. והיודנראט אסף, אנשים ניסו לברוח, אז ירו, אז היו מפוזרים. זה היה בבית הקברות, זה לא היה מתחת ליער, זה היה בבית הקברות היהודי, עשו מין מרווק, אני לא יודעת מה זה היה. זה היה לפני יודנראט, אחרי זה היה שוויסנטגרקציה וזה נגמר עם זה. עשו ככה, ניסו אם חי או לא חי, אם לא חי, זרקו לתוך הבור. ועשו לי ככה, אני קמתי ואני רואה משפריץ דם, משפריץ, מה זה אורך שלם, משפריץ. וגויים עומדים בכנסיות עם פעמונים, מצלצלים הפעמונים, ואני רצה. ואני רצה לגויה, הזו שאיפה שהייתי מוגבל. היא ידעה שאני חזרתי לגטו, היא ראתה אותי, היא התעלפה. כולי עם דם וזה. אז אני מתארת לעצמי שאני נפלתי, אני לא זכרתי מהקבר לבד. או שאבא זרק אותי, או שאני לא יודעת. וזה אני עמדתי בבור ככה. זאת אומרת, את זוכרת את עצמך עומדת בתוך הבור? עומדת ופתאום אני שומעת וייסמן, אוי לשנים שלי, מה את עושה פה? והוא אמר, ברוניה נשארה בתוך הבונקר. אני שאלתי, איפה אימא? אז הוא אומר, מה זה אימא? איפה אימא? הם הרגו במקום, היא לא יכלה ללכת, סבא סבתא גם כן. מה עשית? מה עשית? למה חזרת? למה עשית? וזה יותר אני, לא יודעת כמה, לא זוכרת כלום. אני, זאת אומרת, לקח לי שנים ששחזרתי את זה, אני לא יצאתי מהבור. או שהוא נפצע, ובזה שאחר כך סיפרו לי מה שעשו, מה שהיה, לא סיפרו, מה שהיה, לא שסיפרו לי, יודנראט, זה היה אלה, הרגוש מצד זה ומצד זה, שזה יפלו אנשים ככה. וירדו, חלק אחר ירד עם דליים של סיט, מי שפצוע, מי שזה שפך את הסיט שימות מזה, ושכבות. אבל אחרי זה, הקבר התרומם כל הזמן, זה היה יותר, כנראה אנשים חיים, זה השפריץ והגויים אמרו שיש כלל. אחר כך הגויה שלי סיפור. היא נבהלה, היא לקחה אותי ישר לכנסייה. עלייך לא היה סיד כשאת... לא, אני הייתי כולי אדום, אני הייתי ערומה עם דם, אני רצתי לגויה, אנשים ברחוב,
זאת אומרת, מהבית קברות עד לשם זה ידיים מרחק. ואף אחד לא נגע בי. כל אחד מה שראה אותי עשה צלב. הצטלבו. הצטלבו. כשבאתי עליה, היא אמרה שמאיפה השד, מאיפה באתי.